אני חושבת באמת שכולם היו תותחים. ואני נהניתי מזה, אני שכחתי בכלל את הצעדים, לא היה אכפת לי, היה כיף לי באמת ליהנות מהרגע. מחר אנחנו נעלה למטוס, ואנחנו נשאר משפחה, אחים, חברים, ואני רוצה לאחל לכם, לכל אחד מכם, ההצלחה הגדולה בכל אשר יפנה. איציק, מה קורה? לרגע האחרון ביחד. זה היה מסע מאוד לא פשוט, והכי, הכי מרגש היה לי בחיים. הרכבת הרים הזאת הייתה פשוט מדהימה. והכרתי המון חברים חדשים ואנשים חדשים, ובאתי לגלות את בוליווד, וגיליתי אתכם, וגיליתי מחדש את עצמי, כמו שאף פעם לא הכרתי. ואני... רגע. לא, לא, בסדר, אני שוב. זה מאוד מרגש אותי הסוף הזה. ויהיה מנצח אחד, אבל הרוב לא מנצח, והרוב קובע. אז זהו, תודה רבה. אוהבים אותך, נשמה. איציק. מלא, זה מרגש, מלא דברים כאלה. די, כבר מספיק עם הדמעות האלה, כולם בוכים פה. אתי, אבל למה את בוכה? לא יכולה, נו, מה אני אעשה? עצרתי, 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 וזה מתפרץ.